שם בתמונה, ההתמקדות בו תהיה... היה מצוין במשחק הקודם. והנה כדור ראשון. שער ראשון של חדרה העונה. פרגון ענק של גוזלן, לא מובן מאליו מסירה הזו. שערים, בכל מקרה זה מתחיל טוב עבורו ועבור חדרה. וכדור שהולך שמאלה עכשיו, לופס. הרקורד אזורים ה-34 ו-35. שוב לופס. מיכה רוצה את הכדור, שם נקיית יד. הפועל באר שבע בהתקפה, עם כדור שהולך החוצה. עכשיו ארמנטיני. עכשיו ביטור. מעביר את הכדור ללופס. אספריה יגיע לזה, ברחבה שכטר. 2-0, באר שבע, חדרה, הזמן. הוא באמת מה שיש עם ה-2-0 הזה. אתגר גדול, מבחן גדול להפועל באר שבע. עכשיו מצד שמאל. לופס. ורוקביצה עוד ישחק כאן הרבה. אני לא בטוח שהיום לא היה נכון להושיב אותו לספסל ולהשתמש בו אולי ברבע שעה. הנה פטרוצ'י מעביר את הכדור, עכשיו תגיע ההגבהה, 17 שלו, 17 הקודמים, ניצח 10 עונה עם רשת נקייה. אם כאן היא תעשה back to... מיכה, לופס. ועכשיו אספריה. ומקפיץ כדור טוב, מי בועט את זה? לופס משאיר, פטרוצ'י בועט. כן. הנה לופס בועט, הכדור הולך החוצה. הזאת כתוצאה מטעות וגם את הניסיון הזה שכמעט הפך לשער של גלאזר. אולי באר שבע בכל זאת עוד כדור קרן. באר שבע, ועוד התקפה, כדור טוב, ושוב לבקוביץ' לוקח! כמו את הכדור, הוא גם בועט נכון, אבל לבקוביץ' עם הצירה מצוינת, תראה, כאן אנסה תחת לחץ, בועט! הכדור האחרון יהיה מיצה עצמו, לופס מעביר את זה לשכטר, שכטר עם הסיבוב, סיבוב טוב, מעביר! בעשר הדקות האחרונות באר שבע הגיע להרבה מאוד מצבים. לופס, הזדמנות אחרונה, לופס. במהלך המחצית הראשונה עם שינוי מערך והזזת שחקנים, הוא מגיב עכשיו עם חילוף כפול. איזה שינוי תוך רגע במשחק? אם יש משהו שקבוצה שנמצאת בפיגור 2-0. של התקפה. עכשיו לופס מעביר את הכדור למרכז! צריך לצאת מהנגדל, לופס בא לעזור בשמאל ומשאיר... לופס. אמרת חלום ש... אני מקומו של אספריה. הנה הוא שוב. לופס בתוך הרחבה, מעביר. הם עלולים לשלם על זה. הנה לופס. והכדור מורחק. המשחק צירופים, התקפה יפה, יציאה טובה. זיקרי. צריכים לעשות את זה יותר. סליחה, אברמוב וגד מגרש הזה. גדיר מכיר טוב את המגרש, וגדיר אוהב את צור... סביב המשחק הזה באמת היו הרבה סימני שאלה. סביב הניצחון ההוא. כאן אין סימן. על הפועל באר שבע, יש לה עוד הרבה מאוד. זה עדיין לא נגמר. נכנס רענן ספורי ועוד כדור אל מרכז העזרה. ארבעה אדומים נכנסים לרחבה, אחד מהם לופס,
מעביר את הכדור שייתן להם יתרון ושקט. במקום זה מפספסים את ההזדמנויות, ובאר שבע שוב דרך לופס המצוין, שוב דרך לופס, הנה הכדור שלו, אין מי שימשיך את זה. ביתר ואשדוד עשו את זה פעמיים, להפועל תל אביב יש כאן ניצחון אחד. האימר 19 דקות יש לה לשמור על זה. הנה לופס, כדור, אתה רואה את האיש הזה עם הכדור, המגן השמאלי הזה, הוא מגן שמאלי מצוין, הוא יתרום עוד הרבה לבאר שבע. ואת יוספי, ואת שכטר, ואת ספורי, ואת אנסה, ועכשיו יש כדור אל המרכז, ואנסה שם שרוצה יותר את הניצחון. הכדור של לופס. היא התקפית. עכשיו לופס, כמה שהוא דומיננטי במשחק ההתקפה של באר שבע. קודם עם שרירים מכווצים, עייף, שחקני חדרה כבר... שוב לופס, ה-91, כשסכנין משווה, מנסה להשאיר את הכדור ללבבידי. עכשיו עם כדור אל לופס, ולופס לאחור. לבבידי יש כוח, יש מהירות, אבל אין לו כדור, פגישה טובה של לופס. וזה מגיע למרמנטיני. יופי של עבודה של לופס. בן אברהם ייתן כדור אחרון. לופס מעביר את זה לאנסה.